בוקר טוב לידידי יושב ראש ההסתדרות עופר עיני. אחרי 5 ימים ללא תחבורה ציבורית, בנקים, שירותי דואר וערימות זבל ברחובות, השביתה הכללית במשק הגיעה היום לסיומה. אני חושב שאנחנו עושים היום פה תיקון היסטורי ומחזקים את העובדים החלשים. היה מאוד קשה לייתר את השביתה בגלל שזה גם היה תפיסות עולם. אני שמח שבסופו של דבר התעלינו וסיימנו את ההסכם בהסכמה ולא תחת כותלי בית הדין. המסע ומתן הקדחתני הוליד מספר הישגים לא מבוטלים לעובדי הקבלן, בעיקר במגזר הציבורי. ביניהם השוואת שכר המינימום של עובדי הקבלן לזה של עובדי המדינה והעלתו ל-4,500 שקלים, הוספת תנאים סוציאליים לעובדי הקבלן כגון קרן השתלמות, דמי הבראה, זכאות לפנסיה, ארוחות מסובסדות ושי לחג. העסקת עובדי כתף אל כתף תיבחן בתום 9 חודשי העסקה על ידי ועדה מיוחדת שתחליט האם לקלוט אותם כעובדים מן המניין. כמו כן סוכם על הוספת 120 פקחים לשם אכיפת זכויות העובדים. נכון שלא פתרנו את כל בעיית עובדי הקבלן, ואני חייב להודות גם לא התיימרנו לפתור. אבל באמת הכנסנו רגל בדלת ויצרנו איזושהי תפנית. אני גאה להיות שר האוצר שרוצה ויכול לעשות תיקון כזה? גם ההסכם שנחתם עם המעסיקים הפרטיים כבר ביום חמישי הוליד דיווידנדים חדשים לעובדי הקבלן. שני המרכזיים שבהם הכנסת עובדי הקבלן להסכם הקיבוצי שנחתם במקום העבודה, וגם קליטת העובדים במקצועות הליבה כדוגמת עובדי ניקיון ומאבטחים כעובדים מן המניין. עם תום השביתה המשק חזר די מהר לעבודה רגילה, פרט למלאכת איסוף האשפה. זו תיקח עוד כמה ימים נוכח הצטברות הערימות ברחובות. שרחון כבר גובל בשערוריה. אבל זה מצדיק, השביתה זה מצדיק את ה... זה כן, מצדיק. השביתה מצדיקה שהעובדי קבלן, שיבטלו אותם בכלל, שכולם יקבלו אותם בתור עובדים רגילים. בינתיים התשבוכות על ההסכם שנחתם לא יחרו להגיע. אני חושב שזה הישג חשוב מאוד שמתקן. ולא חלקית, עוולות של עשרות שנים. נוכחנו לדעת שבלי הכוח של ההסתדרות, המדינה לא רוצה לשפר את מצבם של העבדים האלה, ודי עצוב שאנחנו תלויים אך ורק בהסתדרות שתילחם למען עובדי קבלן. חרף המילים החמות של יושבת ראש מפלגת העבודה, חלק אחר דווקא ביקר את עיני וטען כי המאבק שניהל לא באמת נבע מהאמפתיה שרחש לגורלם של עובדי הקבלן. כל השביתה הזאת היא בעצם מצטיירת כשביתה פופוליסטית והסכם שהוא למעשה ריק מתוכן. זה נראה כמו סיפור שלם, מאומה שקשורה לבחירות. מה לעשות, מגיע לך יישר כוח שיצרת צמיחה, שנתת לנו את הלגיטימציה בואו ולדרוש. בפעם הבאה שתהיה לך צמיחה יותר גדולה, נבוא עוד פעם. ההסכם שנחתם היום מלמד על שינוי, לא על מהפכה, אבל בהחלט על הטבות עם אוכלוסייה חלשה שמגיע לה. עיני אומר היום שהבטיח לאוצר שקט תעשייתי ל3 השנים הבאות, אבל גם זה בערבון מוגבל. הוחלט שיש שקט תעשייתי על שכר, על קליטת עובדי הניקיון לא נקבע שיש שקט תעשייתי. עיני אומר שההסתדרות שמה את הרגל בדלת. עכשיו רק צריך לוודא שהמעסיקים הפרטיים ומשרדי הממשלה לא יתרקו אותה בפני עובדי הקבלן. פעם נוספת.